אני חושב שהיום היה לנו משחק טוב. בוודאי שאנחנו לא מרוצים מנקודה אחת, אף פעם אנחנו לא מרוצים מנקודה. שחקנו נגד אשדוד, אשדוד באמת לא הגיעו להזדמנויות. בהזדמנות הראשונה הם עשו את השער. הפעם, בניגוד לפעמים קודמות, נאבקנו, חזרנו. ולפחות בקטע הזה אני יכול להיות מרוצה מהשחקנים, שהם בהחלט נאבקו. חבל שלא ניצחנו. אבל אני חושב ש... אם אני מסתכל על הדברים הטובים, אז החזרה שלנו, מנטליות יותר חזקה, ונאבקנו. וזה הסיפור של המשחק הזה. אני חושב שוולדימיר עשה טעות. זה לא משנה אם הקהל מקלל וכמה ומי ומה. אסור, אסור בתכלית להגיב. הוא עשה טעות, ואני אדבר איתו ואני אטפל בזה. ג'ורג'י הלך בסך הכל להפריד, הוא לא התעמת עם אף אחד, הוא הלך להפריד. אני לא יודע מה היה. אחר כך המועדים קצת כאילו גם... לא, גם, אני לא ראיתי, ואני לא חושב שצריך להגיב לא גיאורגי ולא ולדימיר ולא אף אחד, מקללים אותי כל משחק. אז אני לא חושב שצריך להגיב. אני לא אומר שהקהל צודק, אבל לא צריך להגיב. נקודה. הקהל הוא מקלל מתחילת השנה, ואמרתי, גם אם הקהל צודק או לא צודק, עבור לשאלה הבאה. כן, אני ראיתי נקודות, אני ראיתי שהקבוצה היום שיחקה כדורגל טוב. על הקרקע, מהר, הגיעה להזדמנויות. שחקנו נגד קבוצה שנמצאת במקום השני בליגה והיא קבוצה טובה. ואנחנו היום שיחקנו כדורגל טוב. זה לא מספק אותי, כי אנחנו מכבי חיפה, אנחנו לא מסתפקים בנקודה בבית. אבל אני חושב שהשחקנים לחמו ועשו מה שצריך. מאמן כדורגל לא יכול להצליח בלי סוף, כן? אני פה במועדון הזה רק מצליח. ובשנה הזו יש בעתיות בנושא הזה. אז כשאני מסתכל על האחריות שלי ושל כולנו, אני חושב שדווקא בתקופה כזו צריך לבוא ולנסות לסדר את הדברים, וזה מה שאני עושה, נקודה. לקחת את זה אבל בחשבון אלישע? לא, אני לא חושב, לא, אבל למה שאני אקח בחשבון אם אנחנו באים ולוקחים אליפות? אתה יודע, חייבו לא, לא. לך הרבה שחקנים. יש גם מונות לא טובות, וזה בהחלט תקופה כזו שהכל לא מתחבר לנו, אבל... צריך להתמודד עם מצבים כאלה. מכבי חיפה אחרי שהיא זכתה באליפות, אז בוודאי שהדבר הראשון שבמסגרת המטרות שלה זה לקחת אליפות. נכון לעכשיו אנחנו צריכים להיות ריאליים, להסתכל על הטווח הקצר. הטווח הקצר זה לבוא, לנצח משחק אחד או עוד משחק, וזה לא נכון מבחינתנו, אבל יש הרבה מטרות וצריך להשיג אותן. להיות הכי קרוב ללמעלה, לנסות להגיע לאירופה, ומחר מחרתיים נהיה בעמדה של אליפות, מה שזה לא ריאלי עכשיו, אז אנחנו נדבר. סך הכל נוצר מצב שמכבי חיפה לא הייתה רגילה עליו, וחמישה הפסדים בשישה משחקים, אני לא טועה. והיה זה רצון איכשהו לעצור את המצב הזה. אני חושב שהיום הצגנו יכולת לא רע בכלל, באה מולנו קבוצה טובה, שעושה עונה טובה, ואני חושב שביטלנו אותה בכל פרמטר כמעט במגרש. באיזשהו מקום קצת חוסר מזל, שלא ניצלנו ולא הבאנו לידי ביטוי את היכולת שלנו בניצול מצבים. נכון שזה לא המצב האופטימלי, אבל יש מצבים כאלה שקורים בקבוצה. אנחנו שמים את הדגש על כל הפרמטרים באימונים, עובדים על מה שצריך לעבוד. אני מאמין שהתוצאות יבואו. כן, אני שמח, וכל פעם שירצו ויקראו לי לדגל, אני אבוא ואוכיח את עצמי. אני שמח להיות פה, ואני מאוד שמח ששיחקתי היום. בסך הכל אני שמח שגם לא הפסדנו, זה חשוב בשבילנו. כי מה שחשוב בשבילנו הכי הרבה כרגע זה לצבור ביטחון. אנחנו צריכים לצבור ביטחון בשביל ההמשך. אני מאמין שעם הביטחון יבוא גם צבירת הנקודות. כמו שאמרתי בשאלה הקודמת, זו המטרה הראשונית שלנו, להחזיר את הביטחון של מכבי חיפה לקבוצה, לשחקנים. אני מאמין שיחזור הביטחון, גם יבוא התוצאות, יחזור כוח ההרתעה שלנו, ויבואו גם הנקודות.